זה לא תרגע את החתול. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חוזרת. במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אני נכנסת בקטע של להגן על הגורים. אני מטופנית. על אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו עיר, יכול להיות שתבוא ותיקח אותם ותלך. יכול להיות שתבוא ותתיישב. יכול להיות שתבוא ותתיישב. אתה יודע איזה יפה זה יהיה לראות את המפגש ביניהם? Thank you.
Thank you.
Thank you.
לעשות הרגעת החתול. אגב, אתם יודעים שאמא באה, נניח עכשיו היא חוזרת. במצב כזה, עלול להיות פה לא נעים. לנו? אני נכנסת בקטע של להגן על הגורים. אולי להיות תוקפנית. על אלינו? כן. אם היא מאיזושהי סיבה תראה בנו יהיו, יכול להיות שהיא תבוא ותיקח אותם את אליה. שהיא תבוא ותקישב. שהיא תבוא ותקישב. אתה יודע איזה יפה זה יהיה לראות את המפגש ביניהם? הם קפצו עליה. אתה יודע, הם כבר בגיל שאם היא צדה, הם יונקים הרי.